מה אתם, גם אתם מחופשים. בוקר טוב לכם. ראיתם אולי נסיכה, אני מחפש נסיכה. לא נסיכה גדולה, נסיכה קטנה, אבל יפה. אולי ראיתם פה ארמון בסביבה? שום ארמון? אתם יודעים, עם חומות כאלה, חומות גדולות, עם, עם דלת כזאת. דלת שיורדת מתוך הארמון ועוברת מעל הנחל. לא ראיתם, אין ארמונות, רק בתים. מוזר, אני חשבתי שבסביבה הזאת אני אוכל למצוא. הנסיכה שלי פשוט נעלמה, ואביר בלי נסיכה זה לא שווה שום דבר. זה כמו כיסא בלי מישהו שישב עליו. כמו תמונה בלי שמישהו יסתכל עליה. כמו... בכל אופן, תגידו, אתם יודעים שאני בדרך הנה, גם אתמול, כשיצאתי למסע, ראיתי ילדים עם תחפושות, עם כל מיני... מה קורה פה? מוזר ביותר, אני חושב שהם כולם רצים לחפש את הנסיכה הזאת, אבל אני אמצא אותה ראשון. אל דאגה, דון ז'יבליאנו, שכחתי איך קוראים לי, ז'יבליאנו, לא נכנע. בכל אופן, אל תשאלו, יש לי מזל שהנסיכה שלי מסתבכת כל הזמן. כל פעם אני נתקל באיזו הרפתקה חדשה, אז לא משעמם לי לרגע. מה אני אומר לכם, אתמול, דרקון ענק פתאום מופיע מולי. היו לו לפחות איזה, אני יודע, 5 ראשים. דרקון עם 5 ראשים, אתם מתארים לעצמכם. ראש אחד זרק אבנים. קטו! קום! קטו! קום! ראש השני ירק אש. הראש השלישי השפריץ מים. חזק, שיכולים להרטיב לגמרי. הראש הרביעי שרק שירים מעצבנים. זה כל כך מסוכן, הכלי נשק הזה. והראש החמישי היה רזרבה, כמו גלגל ספר, הוא היה שם. בכל אופן, הוא פתאום בא אליי, הסוס שלי כל כך נבהל, עשה... וברח. דודו, צעקתי לו, בוא תחזור! אבל הוא לא חזר, הוא ברח, וככה נשארתי לבד, אני והדרק. Just light it like this, and be very careful with fire, kids. Don't play with it when your parents aren't around. It can be very dangerous. Stick it into the bottle. Now, we put the egg on top, and watch this. The fire burns up all the oxygen, creating a vacuum, and... Pow! There goes my lunch, kids. נפל לו על הראש ומאך אותו. מסכן קצת. אז הוא היה ככה, התיישבתי לו על הגב, קשרתי לו את הכנפיים, לקחתי ראש אחד וחיביתי עם המים את הראש שמשפריץ אש. וככה גמרתי אותו לגמרי. שהוא למטה, הוא צועק לי, ניצן, ניצן, זה כואב. אמרתי לו, עכשיו אתה נכנע? הוא אמר לי, כן. הורדתי את האבן והיינו חברים. כן, בטח, אחר כך הלכנו לשתות קפה ביחד, היה מאוד מצחיק. בכל אופן, אתם ראיתם פה את הנסיכה? הנסיכה הזאת לא די, כל פעם נעלמת לי. אני לא מבין. טוב, זה הזמן, קצת אנרגיה. בכל אופן, אם יש לכם איזושהי בעיה, כל עוד אין שלום בעולם, כל עוד חסר שוקולד, אני כאן. עד ל... עד למה? עד לניצנצחון. זה... ניצנץ? יש ניצ... אני מפסיק רגע להילחם, אני מוכרח לראות ניצנץ. מה קורה פה עם ה... שמקשיב משאלות, הנה הוא בא, בוא ניצנץ, ניצנץ, הוא תמיד יבוא לעזרה, רעה, על כוכב בהיר, בטיסה, ססה,
נצנץ משאלון ונובה שלישייה יא יא אז אם תבינו משאלה קטנה נצנץ ימלא אותה נצנץ יצור חלומות שמקשים משאלות הנה הוא בא שמגשים משאלות הנה הוא בא להגשים הנה הוא בא הנה הוא בא נצנץ נצנץ הקשיבו בבקשה הקשיבו התאספו סביב בואו, התקרבו, קדימה! דבר מדהים, יוהו! מסע החיפוש אחר האוצר עומד להתחיל, הכללים פשוטים. מי שיאסוף את מירב סוסוני הים, כוכבי ים, קונכיות, ספוגים וכן הלאה, יהיה המנצח בחיפוש הגדול. הכל בשבילי, הכל בשביל הוד רשעותי. והנה כמה מהדברים. היי, אסור להם לעשות את זה. יזכה בתמונה יפהפייה זו של גביע זהב אמיתי, שגברת דימה כבר העניקה לעצמה. אורקי מבקשת שאורקי תזכה בפרט. אתם מוכנים מתחרים? ברכות מהכוכבים, אורקי. אורקי? למקומות? היכנו! צריך להפסיק את זה! ניצנץ, אתה כאן! אש כוכבים לוהדת! תפקידו של יצור חלומות מוכשר הוא לנסות לתקן משאלות שגויות! האורגים מחסלים את החיים בים! וברגע זה מבקש את המשאלות שלנו חומקת לה! או-או, נראה לי שיש פה בעיה גדולה. כוכבים אדירים, אוקי. צריך להגן על החיים בים, לא לאסוף אותם. אבל אוקי רוצה לנצח. כתמי שמש לא עתים. איש לא מנצח כשמישהו אחר נפגע. אוקי לא פוגעת בשום דבר. צלול, אוף נבוף שכמוך. אני רוצה לבחון, מה? ובכן, אתה חושב שאתה חכם גדול? אולי יהפוך אותך לאורגי. ברוכה הבאה, דיבה. מה מביא אותך לכאן? באתי לעודד את אוקי היקרה. נפלא יקירתי. אבל אל תעצרי עכשיו. תצטרכי לאסוף עוד אם את רוצה לנצח. אוקי מבולבלת. נדחיבה קטנה, אמא. מנצח אמיתי היה משאיר את יצורי הים בביתם.
שמה, מתחת לשונית, נמצאים האוצרות שיזכו אותך בפרס. כוכבים אדירים, אל תקשיבי לדבריה, אוקי. עוד מעט ותמונת גביע הזהב תהיה שלך. דיבה מוכנה לתת לך יד. למעשה, היא תיתן לך 8 ידיים. אין לי ברירה אלא לשים קץ לתעלולים האיומים שלה. אוקי תפסה יצור חלומות. כן. כוכבים אדירים, אוקי, זה חייב להיפסק. אוקי, תיקח מזכרות, תזכה בתחרות. אלה לא מזכרות, אלה יצורים חיים עם משפחות ובתים, בדיוק כמוך. הדג הקטן היה בדרך לבית הספר, בגללך הוא יאחר. הצלופח היה בדרך לצפות במרות סוסוני הים. ואדון סרטן צריך לשוב הביתה לטפל במשפחתו. אוקי מצטערת, תחרות זה לא טוב. אוקי תשחרר, תעזור לידידים. רעיון בין כוכבי נהדר, אוקי. הקונחיות היפות שלי, כשאוקי האידיוטי תשוב, יהיה לי האוסף היפה ביותר בכל הארץ. איך את מעיזה לקחת את האוצר שלי? שלום. שלום לכם, מחזיר את השידור לאולפן. לקחתי את השידור, תודה. האפשרית הגדולה אמורה להגן עלינו מפני גלים מפלצתיים. אוי, הלוואי שניצנץ היה כאן, הוא ידע מה לעשות. אוי, יאה, איזה מראה. היי, ניצנץ! כוכבים אדירים, זו הייתה גלישה קוסמית מטורפת ומוצלחת במיוחד. תודה שבאת להציל אותי. בעונג כוכבי, סמי. ועכשיו, כדי להגשים את המשאלה שלך, עליי לדעת מה עומד מאחורי הגלים המפלצתיים האלה. Oh.
אנחנו לא צריכים איזה כוכב ים תימהוני שיזלול את השונית שלנו? אני לא כוכב ים! באתי לך ממיצנץ, יצור החלומות! או, אז למה לא אמרת, אה? ברכות חמות מהכוכבים! שלום לכם, יצורים ימיים מדליקים! טוב שהגעת, אדון מגשים משלות. אתה יודע, אנחנו בצרות. כוכבים אדירים, זו הסיבה שבאתי. מה קרה על השונית? תודה על דאגתכם ועל הרצון לעזור. הדרך הטובה היא להסביר זאת במזמור. החיים פה בשונית נעימים וטובים, בטוחים מרב המים הכחולים. בטוחים מרב המים הכחולים. כוכבי המפלצתיים את ביתנו אוכלים, עוזבים איתנו את כל האלמוגים. עוזבים איתנו את כל האלמוגים. בביתנו בשונית צרה צרורה, יום יום הדגים מזילים דמעה. יום יום הדגים מזילים דמעה. יום יום מצמקת השונית היפה. כוכבים אדירים, כוכבי ים מפלצתיים, אני אטפל בהם. התריסנית תראה לך את הדרך. נהדר. אבק כוכבים לוהד, חידלו גזני שוניות מרושעים. כוכב זוהר, כוכב אור, כוכב עוז! כוכבים אדירים, נדמה לי שהטורפים המוזרים האלה נשלטים בידי אדם. נשלטים בידי אדם? אני בטוח בכך. כוכבים נופלים, יש לי הרגשה שאיזו פרד דיבה נמצאת כאן. נובה, רצתי את מר סרטן ואת השאר כדי לתגבר את כוחנו. וואו, רעיון בין כוכבים, מיץ, אני זזה! נפרוץ שביל זוהר לסף דלתה של דיבה. צור פסלים בדמותי, מגולפים באלמוגים יקרים, בתכשיטי האלמוגים לקשט את יופי המרושע. אוסף נחמד מאוד, גברת דיבה. תתמי שמש לא עתים, עלייך לחדול מהרס השונית האפשרית הגדולה. אלמוגים הם יצורים חיים! והשונית היא ביתם של מיליוני יצורי ים. או, באמת, טיפש חלומי. אתה ומי עוד מתכוננים למנוע ממני את הדבר? נוטרי שונית האלמוגים יעשו זאת. אופן שאלך לבדוק אם יש לי הודעות. כל כך קשה למצוא עזרה רעה טובה. יום חדש ונפלא היום. המפלצתים את ביתנו אוכלים, גוזלים מאיתנו את כל האלמוגים. מגשים המשאלות, אדוני צנצבה, הטיל את השונית היפה מקליה. הצלחנו להבריח מכאן את כוכבי הים. אתה כל תושבי השונית חוגגים כולם. אתה כל תושבי השונית חוגגים.
שמורות הטבע זה תפקידי לשמור על השונית למענכם ולמעני להשגיח על דגים ועל אופות אז בואו גם אתם פקחים להיות לפקודתך, גברת דיבה. היית אידיוט הזה! סוף סוף מקום שקט, שלב, מושלם לחופשה שלי. איפה הרברבנים המחרידים? אני רוצה את האוהל שלי כאן! קדימה, אחורה, אחורה, מהר! היי, יצאו! זהו זה, בסדר, עצור, מושלם! היי, אסור בשום אופן להקים כאן מחנה. אני הפקח סמי, והחוף הזה הוכרז כשמורת טבע מוגנת. שמע פקח, אנחנו עובדים אצל גברת דיבה, אולי תפנה אליה. הלוואי שמישהו היה עוזר לי להגן על שמורת הטבע. יואו, ניצנץ, לא חשבתי, אתה באמת כאן. כוכבים אדירים, משאלה להגן על הטבע היא משאלה ראויה בהחלט. מה? או לא, או לא, מה זה? זהירות, עופות מקננים פה. כוכבים אדירים, נובה. אנו זקוקים למשהו שיגן על הגוזלים הקטנים. אוו! אוו! אני כבר באה אליהם! כוכבים אדירים! واخيرا يكون الجو نهار اليوم بين غائم جزئيا وصاف وتهبط درجات الحراره امد لك اخذت الشبابين خضريا اكمت اويل بمكومات على شل الصبيم صبيم شمابيم شي يخبسوا لهم خوف مشلهم אבל זה החוף שלהם. או, כן? כן. הפרעה לטבע עלולה להיות מזה בן כוכבי רציני. לכן מישהו צריך להגן על חופים כאלה מפני טיפוסים כמוך. אביטו, אני יודע ששניכם מנסים לעשות את הדבר הנכון, אבל אני לא אחראי. דיבה אחראית. כתמי שמש לוהטים, גברת דיבה. איך אתם מעיזים להפריע לי? נוכחותך בשמורת הטבע מסכנת את חיי המינים המוגנים. תסתלק שרץ בין כוכבי, לא אתן לך להרוס את חופשת היופי שלי. הצבים והעופות שחיים כאן הרבה יותר חשובים מהחופשה האנוכית שלך. ובכן, גם אני אוהבת עופות. אז אשמור לי את האפרוח החמוד הזה כדי להבטיח שלא תטרידו אותי. אסור לך, אסור לך. ניצנץ, מה נוכל לעשות? אם מדובר בעופות, יש לי פתרון בן כוכבי. אבק כוכבים, נובה. היי, יו, אני אף באוויר.
שהחלטת להישאר כאן, חשבנו שאולי תהני לשוב לטבע. נשוב מיד הביתה! כוכבים אדירים, כשזה נוגע למינים מוגנים, חובתנו הבן כוכבית היא לדאוג להם ולהגן עליהם מכל רע. פקח שמורות הטבע זה תפקידי, לשמור על השונית למענכם ולמעני, ולהשגיח את הדגים מעל עופות, אז באו גם אתם פקחים להיות. בואו ותביאו משאלה קטנה, ניצנץ ימלא אותה, ניצנץ יצור חלומות שמגשים משאלות. הנה הוא בא להגשים, הנה הוא בא, בואו ניצנץ. ניצנץ! קסום שמגשים משאלות ועובר עכשיו שידורי חינוכית 2.